אנו ממשיכים בספר יונה, עדיין אנחנו עוסקים בהקדמה. מה הדברים המרכזיים שאנחנו יכולים ללמוד בספר יונה? דבר ראשון, קבלת אחריות, מה שאדם חייב לקבל על עצמו אחריות. זה לדעתי גם כן הפתיחה, למה חודש אלול אנחנו אני לדודי ודודי לי, מסמל לנו את האחריות שאדם צריך לקבל על מעשה. לא להתחמק. שאול, כשנכשל בחטא שלא לא מוכה את עמלק עד הסוף, הוא חשב שמספיק מה שהוא עשה, עשה את הרבה, הרג חלק גדול מעמלק, השמיד אותם, אבל השאיר ועבר על מה שאמור לו, לא לחיות שום דבר. כשבאו אליו בטענות, מה הוא אומר? אמר לעם, לא אני. הוא אומר לו, מה הטעם? אתה הרי אחי אל העם. בסוף הוא, אחרי שכל כך הוויכוח עם שמואל הנביא, בסוף הוא מודה, איך הוא מודה? הוא אומר, חטאתי אבל כי הראיתי את העם, הוא עדיין יש לו שותפים. לכן התשובה שלו לא הייתה תשובה משלמה. כי הראיתי את העם. הוא אומר, יש לו, מטיל אחריות גם על האחרים. זה הפירוש לפי דעתנו בגמרא, יש סיפור נפלא בגמרא. רבי אליעזר בן דורדיא, רבי, קוראים לו בסוף רבי. אלעזר, אומר המהר"ל, זה בא לסמל לנו באמת, הוא זכה לסייעת דשמיא, כן עזר לו לעשות תשובה אמיתית. בן דורדיא, דורדיא זה שמרי יין, פסולת של יין. הוא היה כמו שביטוי, בחז"ל יש ביטוי, אני חומץ בן יין. לגבי הדור הקודם, לגבי אבא, הוא אומר, אני חומץ יין. אז פה היה ביטוי שאדם שהוא שמרי היין, פסולת של היין. מן השפל זכה ונתעלות להיות רבי, רבן של ישראל לגבי תשובה. כי אחרת איזה מין רבי הוא. רבי שלא קרא ולא שנה, אלא כל ימיו עסק בעבלים, בתאוות. עסק כל הזמן בחיפוש למילוי התאווה. בארץ ישראל כבר אין מה לעשות. מיצה הכל, וזה משעמם. ככה טבעו של עולם, שאדם, כמה שאדם רץ אחרי התאווה, הוא נשאר יותר רעב. מזביעו, רעב, מריבו, שבע. אומרים לו, בחוץ לארץ יש אולי אפשרות ששם תמצא איזשהו דבר חדש שאין בארץ ישראל. אבל לנסוע לחוץ לארץ, זה צריך, כיס של דינרים, צריך הרבה השקעות, צריך להשיג את הדרכון, אחר כך את רישיון הכניסה, ושם צריך להזמין מלון, צריך למצוא הכל, ויש שם מאמצים גדולים. עד שאדם, היום בקלות אפשר לנסוע לחוץ לארץ, יש את המטוס, אבל לא היה כך בעבר. ניסע לחוץ לארץ, זה צריך את ה... היה מאמץ גדול. אבל כשאדם מוכן לעשות מאמצים גדולים כדי לנסוע לצור הזה ולחתור שם, אומרים חז"ל, הלך ועבר עליה שבע נערות. אומר המהר"ל, מה פירוש הלך ועבר עליה שבע נערות? שבע נערות, הכוונה, זה ביטוי למחסום. יש הרבה מחסומים בחיי אדם, בושה, יראת שמיים, ערך חברה. כל מיני מחסומים שמונעים את האדם מלהיכשל. אדם כזה שמתכנן לנסוע לחוץ לארץ ומשקיע מאמצים עד שמקבל את הוויזה, עד שמשקיע את ההוצאות לקנות את הכרטיסים וכל, אדם כזה שעבר כל מעצור, אין לו מעצור יותר. מגיע לחוץ לארץ וכאן ממתינה בהפתעה. מגיע לחוץ לארץ, פוגש שם את השותפים לחטא, מסתכלים עליו ואומרים לו, אלעזר בן דורדיא, אתה יודע לאן הגעת? אם אתה רוצה לעשות תשובה כבר, לא תוכל. והגעת לכזה שפל שאתה משקיע מאמצים כדי להגיע לחוץ לארץ ושם לחתור למלא את עלותיך, אין לך תקנה. וזיזה אותו. הגוי רואה אותו בשפלותו. אפילו הגוי מכיר את השפלות שלו, נעורר אותו. הלך וישב בין שני הערים והתחיל לזרוק. הערים והגבעות בקשו עליי רחמים. עונים לו, שבקש אליך, בקש אל עצמנו. שמיים וארץ בקשו אליי רחמים. שוב הוא נענה, עד שבקש אליך, בקש אל עצמנו. שמש וירח בקשו אליי רחמים. אותו תשובה. אותו דבר, כשהוא בקש כוכבים מזלות. הלך, אמר, אין דבר תלוי אלא ב...
הלך וישב ושם את ראשו בן ברכו והתחיל לבכות. הנשמה שלו הזדחכה מרוב בכי וצער, על רגמת נפש, לאן הוא יידרדר. היא לא יכלה להישאר בגופה המסואב והטמא, פחה למרומים. בכה רבי ואמר, אמר, יש כנראה למה בהרבה שנים, הנה תראו שאפשר ברגע אחד יום לעשות תשובה אמיתית עם אותו אדם. ולא עוד נוסיף ברכי ואמר, שקוראים להם רבי. מה השאלה איזה רבי זה? את מי הוא לימד? מה הוא למד? אין לו מה ללמד אותנו. הוא לימד אותנו ליסוד גדול מאוד. עכשיו יש כאן שאלה גדולה. מה הוא הולך להרים בגבורות? שמיים בארץ, מה הוא רוצה מהם? מה הם יכולים ללמד אותנו? לך לרבנים, לך למקובלים, לך צדיקים, לך למלחמים. מה אתה הולך להרים בגבורות? מה פשוט? במשך חז"ל כאן רמזו לנו דבר גדול. מה האדם מנסה להשתחרר מגודל האחריות שמוטלת עליו. בן אדם אומר, או, ערים בגבורות, מה הפירוש? הוא בא אל ההורים, ערים זה חז"ל, או משתמשים בביטוי ערים, זה מלשון הורים. ערים זה אבא ועוד זה אמא. הוא בא אל ההורים ואומר להם, רבותיי, איזה חינוך נתתם לי? תראו לאן הגעתי, אבל זאת אשמתכם. עונים לו, לא, עד שמבקש עליך ומבקש עליך, אבל כל אחד אחרי ידו עשה. נכון, יכול להיות ששגינו בחינוך שנתנו לך. אבל זה לא מפותר אותך, אתה בעל בחירה, אתה חייב בעצמך לקחת. אז הוא מנסה לזרוק את האחריות מהחינוך שקיבל, אומרים לו, זה לא סיבה, אתה לא יכול להתחמק מהאחריות שלך. זה הלך שמיים וארץ, הוא בא לגדולי הדור, שמיים, הוא לא ראשי בשמיים. אתם הסתגרתם בביתכם, לא יצאתם לרחוב ללמד אותנו. בארץ הוא ניגש אל אותם האנשים שאיתם הלך לכל המקומות שלא צריכים ללכת לשם. רצה להאשים אותם, את החברה. עוד פעם תשובה. השמש וירח, מה זה שמש? שמש זה משפיע, מקרין. ירח מקבל את ההשפעה. יש כל מיני השפעות בעולם, יש טלוויזיה, חמל לצן, יש ספרות זולה, יש כל עיתונות, יש צהובה וכל מיני דברים. ואני רגיש יותר לקבל, אולי הם אשמים. הדברים המפתים את האדם, גם פה אמרו, אתה לא יכול להתחמק. אז אמרו, אולי אני כוכבי מזלות, מה זה כוכבי מזלות? אולי נולדתי באיזה מזל, הורוסקופ, אומרים, אתה מבין בהורוסקופ? אין מזל לישראל. אז הוא מבין, כל התירוצים שהוא רוצה להצטדק, לזרוק את החיות עליהם, אמרו לו, אתה טועה, אל תזרוק. אז אמר, אין דבר תלוי אלא בי. החיות שלי, לכן אנחנו אומרים באלול, אני, הכל תלוי בי. אומר הלל, אם אני כאן, הכל כאן. זה מה שכאן יונה אמר להם, בשלי השר הזה, הוא לא ניסה להתחבק. הוא אמר להם את האמת, בשלי השר הזה, הוא לא יודע שהחיות כאן. אף על פי שבאותה ענייה, היו אלילים מכל המינים, עבדי אלילים מכל הסוגים של אלילות, וכולם יפלו לאלילים שלהם. יכול היה לומר, הנה, אבל הים של עבדי אלילים, בשביל זה היה השר, לא. הוא אומר את האמת בשלי השר הזה, האחריות. זה דבר ראשון שאנחנו לומדים פה, שאדם צריך לדעת בשלי השר הזה, אדם צריך להיות בשלי נברא העולם. מה פירוש בשלי העולם? האחריות שלי. כשאדם עושה את מה שהוא צריך לעשות, יכול להציל העולם ומלואו. אדם לבד יכול להציל את העולם ומלואו. המלאך שלימד את בית יוסף תורה, אמר לו שבזכות אבא שלו, שכותב תפילין לשם שמיים כמו שצריך, להיות בכוונה, הוא מחזיק חצי עולם. כשנפטר חתנו של החפץ חיים, איתו של החפץ חיים בא קצת בעין טרוניה לאביה, אמרת, הבעלי היה כזה צדיק גדול, למה הקדוש ברוך הוא לקח אותו? אמר לו החפץ חיים, מה אתה רוצה, שיקח אותך יותר בעולם? הוא טען שבזכותו שנפטר, הוא חיפר הרבה בעולם. אז זה מה שאדם צריך להרגיש, שאני לבד יכול להציל את העולם. משלי השר הזה, זה אחד מהדברים חשובים מאוד. זה ראשית, עכשיו כך, זה דבר ראשון. שנית, אנחנו רואים את ההשגחה הפרטית. הקדוש ברוך הוא עושה שרה פרטית מיוחדת לספינה שבה נמצא יונה. כולם רואים שלאיפה הם הרגישו שיש כאן תביעה מיוחדת על האונייה שלהם. ראו שהשערה לא משפיעה על אף אחד. רק השערה משפיעה רק על האונייה שלהם.
זה דבר אחד היה שם. דבר שני היה של לא רק שהיונה השליך אותו לים, זה שם בדיוק הופיע הדג שזר לבע אותו. וזה לא רק, הרבה רוצה להגיד שזה חזון נבואי, כי איך אתה כאן, יש דבר מדהים מה שהיה בפוקלנד, בספר של מקרא מפורש של מסע הרב קוק, שאמר, יש סיפור מה שהיה בפוקלנד, שדג לוויתן בלד היג, וצד את הלוויתן מצאו את הדייג חי בפנים. הוא מסביר איך זה יכול להיות, כי הוא נשם אוויר. הלוויתן הוא לא כמו כל הדגים שהחמצן בא דרך המים, אלא הוא צריך לנשום דרך ריאות. הוא נתקע במקום כזה שהציל אותו. זו עובדה שהייתה. אז רואים את ההשגחה הפרטית אחר כך, מה היה? כשמגיע לנינווה, מי מסביר לו שמה? וכשמגיע לנינווה את התפקיד שלו, שבאים אותם האנשים שאיתם לו זה ברנייה, והם סיפרו לאנשי נינווה את הסיפור הנס הגדול שקרה ליונה, לכן זה השפיע עליהם. אחר כך עם הקיקיון, כל הדברים הללו מעבלים אותנו איך שהשגיחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא לא מרפא, רגע. צריך להיות עם הרגשה פרטית. כן. אך ככה, הדבר השלישי, החובה שמוטלת עלינו לדאוג לעולם. החובה, תוכיח, תוכיח את עמיתך ולא תצא לבחת. כשאדם רואה מישהו נכשל, יש מצווה, כמו שבנינו מהבשרי תשובה. עבד נאמן חייב לדאוג שכל העבדים האחרים שעובדי המלך גם הם ימלאו את תפקידם. אנחנו לא יכולים להתחמק ולומר, אני אעשה את שלי, מה אכפת לי מאחרים? זה הפך התורה מהרמב״ם. כשאדם אמר, מה לי ולאלוקיו, זה הפך התורה. האדם חייב לקבל אחריות על העולם. אנחנו לא אומרים, כל מי שיכול למנוע כישלון ממשפחתו, אחראי על משפחתו, על עירו, אחראי על העולם, הוא חייב על כל העולם, אחריות על העולם. זה מה שיונה רצה לברוח בהתחלה מן האחריות הזאת, לא יכול היה. האדם צריך לדעת שיש לו אחריות גדולה. אחד מהתשובה, מדברי התשובה באמת, אומר הרבנו יונה ברחבה, הכלל האחרון זה להשיב את הלב, שובו והשיבו. שצריך אדם להחזיר בתשובה גם את האחרים. יחזקאל פרק י"ח כתוב, שובו והשיבו. רבנו יונה מרחיב בזה, למה אתה צריך גם לקבל אחריות על העולם. עוד דבר, אנחנו לומדים על חסד התשובה, שהתשובה יכולה לתקן את הכל. לא יחזיק לעד אפו כי חפץ חסד הוא, קדוש ברוך הוא. זה מה שהחסד האלוקי שנלווה, חזרו בתשובה והקדוש ברוך הוא קיבל את תשובתם. באה נבואת יונה להורות, כי השם יתברך חכמיו על כל מעשיו, אפילו על עובדי אלילים, כל שכן על ישראל. השליחות שיונה להשיב את תושבי נינווה והתשובה התקבלה, ולומדים חסד התשובה. בספר יחזקאל יש שם באמת תיאור שעם ישראל היו מתלבטים לפני יחזקאל עם התשובה המועילה, עם תנו איך אפשר. מה התשובה יכולה לתקן? אם אדם למשל רצח מישהו, הוא יעשה תשובה, אז יחזיר את האדם לחיים. שני דברים הוא אמר, אמר לי מסביר שם דברי הציבור. הם אומרים, אני לא מעלה להם לתשובה, למה? אם המלך מצווה, מזהיר את הנתינים שלו לעשות איזה דבר, והם עברו על הפקודות.
מה זה יעזור? אם יוכלו לתקן את מה שבאותם, אז יש לי לתשובה. באמת, המחר לא מסביר ככה את החסד. במסרת משרים פרק ד' אקריא לכם את לשונו. כי הנה באמת, איך יתקן אדם את אשר איבד והחטא כבר נעשה? הרי שרצח אדם את חברו, הרי שנער, איך יוכל לתקן את הדבר הזה? היוכל להסיר את המעשה הנעשה מן המציאות? אמנם מידת הרחמים היא הנותנת, שהתשובה תינתן לחוטאים בחסד גמור, שתחשב עקירת הרצון כעקירת המעשה, דהיינו, ויות השב, מכיר את חטאו, ומודה בו, ומתבונן על רעתו, ושב ומתחרט חרטה גמורה, למי קרה, כחריטת הנזם, ממש, בכל כוחו שזה קרה, שהוא מתנחם לגמרי, היה חפץ ומשתקק, שמעולם לא היה נעשה הדבר ההוא, הוא מצייר בליבו צער חזק, על שכבר הדבר נעשה ברצונו, תחשב לו כעקירת הנדר, הוא מתכפר לו, והוא מזה שאמר הכתוב, ושר עוונך וחטאתך תכופר. היינו שעשר עוון שר ממש במציאות ונעקר, ומי שהוא עכשיו מצטער ומתנחם על מה שאין לפרע, זה חסד הראוי שאינו משורת הדין. איך אפשר לשנות את המציאות? הקדוש ברוך הוא ברחמיו מתקן את הדברים האלה, שהפגם שנעשה מתוקן. ומה שיונה אומר בעצמו, יונה מי שהתנגד לשליחות, אמר, לא זה דבריי, הדעתי על אדמתי, על כן קדמתי לברוח את השישה, כי ידעתי, כי אתה כל חנון ורחום, ערך אפיים ברוכס ונלחם על הרע. אנשי נלווה חטאו, מילאו ידיהם חמאס, עשקו אלמנות ויתומים. עכשיו הם יעשו תשובה ואתה תסלח להם. אכלו מידת הצדק אינם מתקחת על ידי זה. לא רוצה לקבל עצמו את התפקיד. אז זה הנקודה הנוספת שאנחנו לומדים פה, ועכשיו אנחנו נתחיל קצת לקרוא על בספר עצמו את הנושא של